מועדים לשמחה, השבוע נעסוק בהלכות סוכה. אמרתי לעצמי, יש כאן כמה הלכות שהרבה אנשים לא יודעים אותם, לא יודעים אותם די הצורך, ואולי שבוע אחד בלי למדנות, עם יותר הלכה למעשה, כשכמובן נלמד את ההלכה ממקורותיה, על מה חייבים לאכול בסוכה. אנחנו נתחיל דווקא מהדברים הפשוטים יותר. המשנה אומרת, אוכלים אכילת רעי חוץ לסוכה, והגמרא מסבירה פה בסוכת כ"ו, וכמה אכילת ארעי, אמר רבי יוסף תרתי או תלת באר. מדובר פה אפילו על פת, והגמרא דוחה את זה, אמר לאביי ואזימנין סגי לנשבע חיבה ולסעודת קבע. אנשים אוכלים 2-3 ביצים מפת, זה הרבה, זה משביע את רוב האנשים. אלא אמר אביי כתתיים בר בירה והאי לכלה. מה פירוש 2 בר בירה והאי לכלה? זה מעניין, האנשים היו רצים ללמוד תורה, אז תלמיד חכם היה חוזר מהתפילה, שם את התפילין בבית, רוצה לאכול, אבל הוא לא רוצה להתחיל לשבת ליד השולחן, אז הוא היה דוחף לפה אוכל כמה שהוא יכול, ורץ לבית המדרש. למה אולי היה לוקח סנדוויץ' לאכול ברחוב, כי אוכל בשוק דומה לכלב, מצד שני הוא צריך לאכול, אז מה הוא עושה? דוחף לפה, ובדרך הוא לועס ובולע את מה שהוא כבר שם בפה, שזה בסדר. כמה אפשר להכניס לתוך הפה? אז בית הבליעה מחזיק עד כביצה. כך זה, ולכן עד כביצה פת אפילו, זה מותר לאכול מצד הדין מחוץ לסוכה. יותר מכביצה אסור, וכמובן צריך לדעת שגם אם אדם אפילו אכילת ארעי לא אוכל חוץ לסוכה, זה ודאי דבר גדול, לא חובה אבל דבר גדול. הגמרא אומרת את זה פה בסוכה, כי כתוב פה מעשה, והביאו לרבן יוחנן בן זכאי לטום את התבשיל, ולרבן גמליאל 2 כותבות ודלי של מים, ואמרו עלו לסוכה, ואז הגמרא אומרת מעשה לסתור, כתוב במשנה שאוכלים ושותים ארעי חוץ לסוכה. אומרת הגמרא, אם בא להחמיר על עצמו מחמיר, ולד במשום יוהרה. זאת הנקודה כאן, זה לא נקרא יוהרה להחמיר בזה, ולא לאכול אפילו מים, לא לשתות מחוץ לסוכה, זה ודאי חומרה ראויה, אבל כמובן לא חובה, זה אפילו לכתחילה. טוב, חוץ מפת, אמרנו פת יותר מכביצה חייבת בסוכה. מה עם שאר הדברים? אגב, אין התייחסות בגמרא לפת הבאה בכסנין, בהלכה הרבה שוברים את הראש, יש על זה דיון ארוך, כמה פעמים פת הבאה בכסנין צריך דווקא אותו שיעור שמברכים עליו ברכת המזון, 4 ביצים, או שגם כן זה אותו שיעור של יותר מכביצה, ודעת רוב הפוסקים היא להחמיר שצריך סוכר, כי יש מחלוקת האם לברך, לשב בסוכה או לא. אשכנזים נוהגים לברך, המשנה ברורה אמר שכדי לצאת מספק, אז שתשב בסוכה עוד כמה דקות, תצא מיד שאתה מסיים לאכול, שיהיה גם על השהייה, שלכל הדעות מצד עיקר הדין אפשר לברך סתם על שהייה בסוכה, רק לא נהגו לברך בשעת אכילה, אז פה ממה נפשך אתה לא ברכת ברכה לבטלה, ואחינו הספרדים לא נהגו לברך על יותר מכביצה פת כסנין, אף על פי שהם מחייבים בסוכה, אבל לא נהגו לברך. למה? אז דנים בזה הרבה, והחידה אומר לא יודע למה, אבל לא נהגו. אז לא נהגו, ורק כמובן אם אדם אוכל 4 קביצים, כמובן חייב לברך לשב בסוכה. טוב, אני עובר לשאר הדברים. אוקיי, אז דיברנו על פת, דיברנו על פת הבאה בכסנין. מה עם שאר הדברים? אז המפתח נמצא בסוגיה בדף כ"ז. רבי אליעזר אומר 14 סעודות חייב אדם לאכול בסוכה, חכמים אומרים רק בלילה הראשון. כמובן הלכה היא כחכמים, אבל יש כאן דיון ברבי אליעזר שהוא מאוד מאוד חשוב לנו. רבי אליעזר אומר, עוד אמר רבי אליעזר, מי שלא אכל ליל יום טוב הראשון, ישלים ליל יום טוב האחרון של חג. זאת אומרת, אפשר להשלים את הסעודה, אם פספסת איקס סעודות בסוכה מתוך 14 שאתה חייב, אתה יכול להשלים את הסעודות האלה בליל יום טוב האחרון, במה שאנחנו קוראים שמחת תורה. להשלים סעודות. עכשיו, הגמרא פה שואלת, משלים במאי? אילמה בריפתא, אם הוא משלים בלחם, סעודה דיום מקחית, זה סעודה של שמיני עצרת, זה במאי ודאי איפה שזה השלמה של סוכות. אלא מה ישלים? ישלים במיני תרגימה. זאת אומרת, ותניא מאחי, אם ישלים במיני תרגימה, יצא. אוקיי, אז ישלים במיני תרגימה. הראשונים כמובן מדייקים, שחייב להיות שמיני תרגימה חייבים בסוכה, אחרת איך זה משלים את הסעודות שהיית חייב לאכול בסוכה. זאת אומרת, יש בו משהו שהוא לא מכונה סעודה, ואף על פי כן חייבים לאכול אותו בסוכה, והוא לא סעודה ולכן הוא לא סעודה של שמיני עצרת, אבל הוא כן סעודה לעניין סוכה, ולכן הוא השלמה של סוכות על מה שפספסת. מה זה הדבר הזה? אז פה יש כמה דעות בראשונים, יש דעת רש"י שרק נזכיר אותה, כולם מסכימים שהיא לא נפסקה להלכה, שזה אפילו פירות. זאת אומרת, אם אדם קבע סעודה על פירות, זה יכול להיות אגב, מתי זה מצוי? למשל היום ג'עלה.
אנשים באים לאכול פיצוחים, מזמינים אפילו, בעיקר אצל אחינו התימנים, גם אצל הספרדים, מזמינים לפעמים בבר מצווה, אומרים תבוא לג'עלה. מה זה ג'עלה? כן, הפעם הראשונה ששמעתי את המושג הזה, כן, באתי לג'עלה, ואז הבנתי מה זה ג'עלה. יושבים, יש המון פיצוחים מכל הסוגים, זה מה שנקרא קבע סעודה לאכול פירות. לפי רש"י, אם אדם קבע סעודה לאכול פירות, ג'עלה למשל, חייב סוכה. דעת רש"י לא נפסקה להלכה בגלל ראיות מגמרות, ואני לא ניכנס לזה עכשיו. רש"י, תוספות מביא פה את רש"י, מוכיח נגדו, כן, פרש בקוד הזכון פירות וכיסנים וקפלטות, מבושלים. לא ניכנס לדחייה של תוספות, פחות חשוב לנו כרגע, כי באמת מי שרוצה כמובן שיראה את התוספות. אבל נראה את הוויכוח העקרוני בין הראשונים, שתי הדעות המרכזיות, שזה תוספות והראש, שהם הדיון באמת מה לפסוק להלכה. אז מה זה מיני תרגימה? ומיני תרגימה אהבו כגון בשר ודגים ושאר דברים שמלהטים בהם את הפת. כן, זאת אומרת, מה שהם מכונה מנות עיקריות, מנה עיקרית. אם אתה לוקח, היום זה אגב מאוד נפוץ, שאנשים אוכלים מנה עיקרית בלי לחם. אנשים באים, אוכלים, היום דור מאוד דיאטטי כזה, עושים כל מיני בריא וזה, אז בוא, אני לא אוכל בלחם, תן לי את הבשר, תן לי את האורז, תפוחי אדמה, מה שזה לא יהיה. אז מנות עיקריות, כן, בשר, דגים, גבינות, כאן הכוונה לגבינה 5%, הכוונה פה כמובן למשהו יותר רציני, שזה מה שנקרא מנה עיקרית, שאתה אוכל בדרך כלל זה דברים שאוכלים אותם בסעודה, דברים שמלפתים בהם את הפת, גם אם אכלת אותם בלי לחם, אתה חייב בסוכה. באיזה תנאי, מה הכמות, אנחנו תכף נדבר. זו דעת התוספות, הראש חולק על זה, הראש פה מביא פה את רש"י, ואומר שרבנו מאיר אמר מרוטנבורג היה נזהר להחמיר כמו רש"י, שפירות בה סוכה, אומר ראש זה לא נראה, הנה רבנו פרץ אומר כמו התוספות, והרב רבנו פרץ על כתב דווקא פרי לא בה סוכה, לא כמו רש"י, אבל בשר וגבינה ושאר דברים חוץ מפרי בה סוכה. כי דברים בשמע דין אם משלים מיני תרגימה יצא, ומיני תרגימה היינו בשר וכיוצא בו, מה שנקרא מנות עיקריות. ומדבעני בראש שמה שלמה ממנה בה סוכה. אבל הראש עצמו מקל עוד יותר מזה, ואומר ככה, ובתוספת הפרק כיצד מברכין, תני יביאו לפניו מיני תרגימה, מברך עליהם בורא מיני מזונות, ומשמע דמיני תרגימה, היינו מאכל שעשוי מחמשת המינים, ואפשר שהוא חשוב יותר מבשר וגבינה. הכוונה היא כמובן לא לפת, אלא הכוונה היא לתבשיל, מעשה גדירה. זה יכול להיות במונחים של היום, פסטה, קוסקוס, כל מיני דברים כאלה. והוא אומר, ואין ראיה ממיני תרגימה להצריך סוכה לבשר או לגבינה, זאת אומרת, א' אין ראיה מי המשמעות, כי אתה רואה מיני תרגימה בתוספת הכוונה היא לדברים שמברכים עליהם מזונות, דברים שעשוי מחמש מיני דגן, וגם אין דרך לקבוע סעודה עליהם, דבר שבאמת כנראה בזמנו של הראש לא היה נכון, היום ודאי לא נכון, ולא חשיב מאכילת הרי דפת. טוב, אז זה דעת הראש, מה נפסק להלכה? אז באמת השולחן ערוך פסק כמו הראש, בבית יוסף הוא מביא את הראש ואומר ככה נראה, וככה הוא פסק בשולחן ערוך, הוא מותר לשתות מים ויין ולאכול פירות, חוץ לסוכה, אגב הוא מדלג על בשר ודגים, מתחמק, אבל אומר תבשיל העשוי מחמשת המינים, הוא קובע עליו חשיב קבע וצריך סוכה, אז באמת הוא רק פסק כמו הראש, כך גם רואים בבית יוסף. עכשיו, שימו לב לאם קובע, תכף נדבר על האם קובע, מה זה אומר. כן, אבל פה המשנה ברורה באמת מביא את התוספות ואת רבנו פרץ ואומר שנראה הרבה האחרונים הסכימו לדעתם, ודאוד הסכימו כמה האחרונים זה נכון להחמיר מלאכול בשר ודגים וגבינה חוץ לסוכה, ודווקא בקביעות, אבל שלא בקביעות אין להחמיר כלל. טוב, מה זה הקביעות הזאת? אז יש פה באמת ויכוח, יש כאן באמת ויכוח מה זה קביעות, אבל אני אסביר מה שנקרא את התפיסה האינטואיטיבית לגבי המושג קביעות. התפיסה האינטואיטיבית מדברת על צורת האכילה. זאת אומרת, אפשר לאכול את הדברים האלה בצורה... כן, אז הדרך, כמו שאמרנו, מדובר על צורת האכילה. מה פירוש צורת האכילה? אדם יכול, מה שנקרא, לטגן שניצלים, או לקחת כמה שניצלים מהצד ולנשנש אותם. זה דוגמה של אכילת ארעי. מה זה אכילת קבע? אתה אוכל עכשיו ארוחת ערב, אתה מתיישב, לוקח צלחת, אגב, זה מתקשר למה שאמרנו בהתחלה. מה זה אכילת ארעי? כתתיים בר ברבה הזיל הקלה. האדם לא צריך שולחן, הוא ממלא את הפה, הוא לא יושב לאכול. הוא
דוחף אוכל לפה והולך. אז בעצם העובדה שאדם מתיישב לאכול, מה שנקרא, זאת הארוחה שלו, אז לא הייתי תולה את זה דווקא בישיבה. כמובן, אם אדם רוצה לנשנש איזה חתיכת קוסקוס עם מרק לפני שהוא רץ לערבית, והוא לוקח לעצמו איזה קערה קטנה של קוסקוס עם מרק, לא הייתי מחייב אותו בסוכה כי הוא התיישב. אבל זה האופי של האכילה, האופי של לחטוף וללכת, מה שמכונה ביידיש חפן פרס, זה הראי. מתי זה קבע? כשזאת הארוחה, אתה מתיישב לאכול ארוחה. גם מבחינת הכמות, גם מבחינת הצורה וגם מבחינת החשיבה. ברגע שקבעת על זה את הסעודה שלך, אז זה הארוחה. ובזה חייבים. שימו לב שדעת המגן אברהם היא להחמיר יותר, המשנה ברורה מביא את זה, דעתו דינו ממש כמו בפת, יותר מקביצה מעט חייב בסוכה. זה דעת המגן אברהם, שגם באותם מעשה גדרה של מזונות, ברגע שאכלת יותר מקביצה, אתה גם כן חייב בסוכה. רוב האחרונים לא החמירו כמוהו, אלא רק באמת כאשר קבעת. מדברי הרב עובדיה יוסף נראה שהוא הקל עוד יותר ואמר דווקא ב4 קביצים, אבל בפשטות לפחות כשאכלת את הדברים האלה בדרך קביעות, כן, זה לא קשור לכמות אלא קשור, הכמות היא אחד הפרמטרים, אבל הפרמטר המרכזי הוא אופי האכילה, אז חייבים באמת בסוכה. אז חייבים בסוכה, ואגב גם אפשר לברך לשב בסוכה, אדם אוכל, זאת ארוחת הערב שלו, קוסקוס עם מרק, מתיישב לאכול קוסקוס עם מרק, הוא צריך לברך גם לשב בסוכה. כן, זה פשוט. לגבי בשר ודגים, אז יש בזה דעות שונות, לברך, לא לברך, אז בגדול לא מברכים, אבל אם אדם מברך, אז גם כן חשוב שיש לו על מה שיסמוך, אבל חייב להישאר בסוכה עוד כמה דקות, גם אחרי שהוא מסיים לאכול, כדי לצאת מהספק, כמו שדיברנו אפילו לגבי פת הבא בכסנין, וקל וחומר כאן. זהו, שנזכה לקיים מצוות סוכה בהידור, ונזכה לשב בסוכת אורו של לוויתן. מועדים לשמחה.